מה שאני מסביר. הוא מתחיל לשאול, האם זה אפשרי? מה שאני, האם זה בטוח ככה? אולי זה לא ככה, אולי זה לא ככה, זה אפשרי? מחויב. האם בטוח, האם זה סובייקטיבי או אובייקטיבי? מתחיל להתבונן, לאט לאט מתחיל להצטמצם לו, אם בן אדם אומר, אני לא מוכן לחשוב על שום דבר שלא בטוח שהוא ככה. נניח. אני לא אחשוב על שום דבר שלא מחויב שהוא ככה. מה יקרה לו? הוא לאט לאט התחיל לחשוב על פחות דברים. אם הוא אומר, אני לא מאמין יותר בשום דבר, אז הוא יכול, אז הוא מתחיל להזדהות עם פחות דברים, כי הוא כבר לא מאמין שככה, והוא לא מאמין שככה, הוא לא מאמין לשום דבר. אז הוא... ואז הוא כאילו, הוא חוזר למה שהוא היה בגיל אפס בעיקרון. כאילו, כל מה שלמדת עד גיל 40, אתה כאילו מוחק את זה. חוזר לתודעה של גיל אפס, אתה מתחיל פחות, אני לא יודע, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, אבל אתה תמיד יודע משהו. כן. אז אתה מצמצם. בטוח, לא בטוח, לא יודע. אתה בטוח בזה? לא יודע. בטוח בזה? לא יודע. בטוח בזה? לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. עד לאיפה הגעת? עד ל... אני חושב משמע אני קיים. עד ל... אני יודע שאני קיים. מה אתה יודע? שום דבר. מה אתה כן יודע? שאתה קיים. זה, זאת חוות הקיום הראשונה. זאת חוות הקיום. שרבים וטובים הגיעו אליה. שכאילו... אני מרגיש... אתה לדעתי עוד לא הגעת. לא, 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 לא. אני לא. שאני לא חושב שאני קיים. שאני עד. אז כאילו אני קיים. זה נקד קיים. זה נקד קיים. לא, הקיים. לא שאני חושב שאני קיים. אמרת אני. אמרת אני קיים. התחושה. התחושה שכאילו בלי... כשאמרת אני... אז אני אתקן. תחושה של נוכחות. בלי לדבר עם עצמך. נכון. אתה אומר בוא נוריד את כל המחשבות, אבל עדיין אני קיים. נכון, יש עצמי. אבל עדיין קיים. כן, כן. יפה. עכשיו זה קורה. עכשיו זה המקסימום... שרבים וטובים הגיעו אליו. הבינו שאתה זה התודעה, אתה זה לא הגוף, ואתה לא מזדהם שום דבר, ואז אומרים לך, אם תבין את זה, תשתחרר מהסבל. איפה פה החיסרון? החיסרון הוא שאם אתה קיים, עדיין יש צמצום. עדיין יש חווה של חיסרון, יש אני, ויש לא אני. גם אם אתה כאילו לא חווה שום דבר חיצוני לך, ואתה עדיין חווה את הלא אני שלך. אוקיי? מה שאני מנסה לומר, בסוף זה מוביל אותך למקום של להתבונן על הקיום עצמו. העצמי. קיום עצמי. אתה מתבונן על הקיום העצמי של עצמך. אתה שואל את עצמך, נניח שאני קיים, מה זה אומר שאני קיים? מה זה להיות קיים? מה זה קיים? עכשיו, בסדר, בסדר, זו שאלה רצינית. זה מה ששאלתי, אבל אני מנסה לשאול. לא, אני אשאל את זה. הנה, יש את התשובה פה. יש לך, אתה בודק, מה זה קיים, מה שושב בתוך מקום וזמן, מה זה מקום וזמן? כלום. עכשיו תסתכלו, עכשיו, כשבן אדם חוקר את כל החקירות בחוץ, חוקר, המוח שלו מתחיל להתבונן, פעם הוא יסתכל רחוק, עכשיו הוא יסתכל יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, הוא כאילו מסתכל יותר קרוב לחוויה הבסיסית של עצמו, לחוויה המחויבת. נגיד, יש שולחן? יש. עכשיו, האם מחויב שיש שולחן? לא יודע. עכשיו, האם יש אני? יש. האם מחויב שיש אני? לא יודע, אבל מה יותר מחויב, שיש אני או שיש שולחן? שיש אני. שיש אני. זאת אומרת, כשאתה מתחיל לשאול על המחויב אפשרי, התודעה מתחילה להסתכל בתוך המקום של מה שיותר מחויב. מה יותר מחויב? שאני קיים, זה יותר מחויב. עכשיו, מה קורה? עכשיו, התודעה של הבן אדם בסוף מתבוננת על עצמה. כאילו, כל ההסתכלות של התודעה זה על עצמה. עכשיו, עוד פעם, שנייה. התודעה... אתה שואל, זה מחויב ואפשרי, מחויב ואפשרי כל דבר. וזה נקרא כאילו שאתה כאילו מסתכל על התורה, על הרב. לא, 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 עד שבסוף אתה מגיע למצב שהדבר הכי שאתה בטוח בו זה שאתה קיים. לא, זה נקרא להסתכל על עצמך, רק על עצמך. לא, יש כאלה שאומרים, תסתכל על התודעה שלך, על השכל שלך. לא, אני לא מתכוון לזה, כאילו שעוד יותר פנימי. שהדבר הכי שאתה בטוח בו זה שאתה קיים. עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו עצור פה, עכשיו. נגיד שהמוח, המחשבה, התודעה, לא מסתכלת החוצה בכלל, מסתכלת רק על הקיום של עצמה. נגיד שאתה מצליח להגיע לרגע מסוים, שאתה לא יודע שום דבר מלבד זה שאתה יודע שאתה קיים. איך אתה מגיע לזה? על ידי שאתה שואל, זה אפשרי או מחויב? אפשרי או מחויב? אתה מתחיל לצמצם, אתה מגיע לאני יודע שאני קיים, כל השאר לא יודע. עכשיו, מה קורה לאט לאט כשהתודעה מסתכלת על עצמה, מה שקורה... זה שלאט לאט זה מתחיל כאילו להסתובב, מתחיל לקבל הטייה, כי אתה כאילו מתחיל להיכנס פנימה, בוא נגיד אתה מתחיל לקבל בטן, כאילו אתה מתחיל להסתכל לפה. קודם ההסתכלות הייתה לשם, צומצמה, עכשיו אתה מסתכל על זה. עכשיו אתה מתחיל להסתכל לפה, כאילו מתחיל להסתכל, להסתכל, להסתכל,
אתה מתחיל להסתכל לצד של מה שהיית לפני שהיית. עכשיו אתה מסתכל, אתה אומר, מה הייתי לפני שהייתי? כאילו זה כמו אתה חושב שאתה מנסה להסתכל אחורה. מה זה? תבין? עכשיו רגע, עכשיו. התודעה מתחילה להסתכל אחורה. מה הייתי לפני שהייתי? נשמה? ומה הייתי לפני הנשמה? ומה זה נשמה? ומה זה קיום? אתה כאילו מתחיל עטיות כאלה. אוקיי, מי אני? שגם את זה אתה עושה לפעמים. רגע, חכה, אני רוצה להסביר את התהליך. עכשיו, אתה מתחיל להסתכל אחורה, ואז, עכשיו, איך מסתכלים אחורה? איך מסתכלים? תראו, איך מסתכלים אחורה? איך מסתכלים? איך מסתכלים על ידי ששואלים שאלות? על ידי השאלה. אם נגיד בן אדם רוצה לחוות משהו, הוא צריך לשאול, הוא צריך ללמוד על הדבר הזה. נגיד, אתה רוצה לחוות שאתה פיל? נניח, שב כל היום מהבוקר עד הערב, תשאל את עצמך מה זה פיל, למה זה פיל, איך פיל מרגיש, איך פיל חושב. ככל שתשאל יותר שאלות על הפיל, ככה הפיל, התודעה שלו, בסדר, לא קריטי. ככל שתשאל יותר שאלות על הפיל, ככה התודעה שלך מתחברת לפיל, וככה אתה הופך לחבוש את הפיל. אוקיי, עכשיו. אז זאת אומרת, השאלה היא כאילו אוחזת את התשובה. אז אתה מתחבר בחווה שלך לתשובה. עכשיו, השאלה עכשיו, בן אדם שואל את עצמו, אולי אני לא קיים? מה הייתי לפני כן? מה זה קיים? הוא כאילו מסתכל אחורה. ואז הוא לאט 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 מתהפך, עד שהוא כולו, עכשיו, בחיפוש עצמו אתה מקבל סחרחורת בעיקרון. כאילו, כבר לא יודע, כאילו אין, כאילו אתה לא יודע שום דבר, אתה כאילו עומד להשתגע כפשוטו. אני פתאום נרדם, פתאום ישן. כן, מרוב עייפות, בסדר, אני גם מכיר את זה, נכון? עכשיו תסתכל. ואז מה קורה? כן, ואז מה קורה? ואז ברגע שאתה שואל מספיק פעמים, אתה פתאום מסתכל רק לכאן. ואז זה שרבי נחמן אמר, אני יודע, אני זוכר ולא כלום. אני יודע מה הייתי לפני שהייתי. מה זאת אומרת אני יודע מה הייתי לפני שהייתי? הכוונה שהתודעה שהסתכלה לפה, הצליחה 100% להסתכל לשם. עכשיו, כאשר התודעה מסתכלת רק לשם, אז אם התודעה 100% לשם, באותו רגע חוויית הקיום פסקה. אתה יותר לא קיים. כי אם התודעה חושבת רק על האחד, רק על הכלום, רק על המקום שאין לו הגדרה, אז היא לא חובה את ה... אני לא אני. אז אם נגיד זה אני, וזה לא אני, אז נגיד מה שמקביל אליו פה, זה לא אני. עכשיו, אז יש אני, לא אני, ויש את החוויות של האני. אבל אם התודעה מסתכלת פנימה, אז האני והלא אני הם אחד. כאילו אין הבדל בין אני ללא אני. שום הבדל. רגע, תמתין, תמתין. לא, זה רק אם אני כאילו... אני לפעמים שאני כאילו, שאני כאילו בחוויה של עצמי, אז אני מרגיש כאילו שפתאום איזה משהו נסגר עליי, כאילו אני כאילו נכנס לזה. דומה. אבל... כאילו אתה כאילו חושב שמשהו מקיף אותך. לא, כאילו, כן, כאילו אני... בסדר, בסדר. ואז אני כאילו, אני כן יודע משהו, אבל פחות. בסדר. לא, תסתכלו, עכשיו התודעה, כשהתודעה מסתכלת רק לשם, אז אתה בעצם לא קיים. אתה לא קיים, זה נקרא, חדלת מלהיות קיים, אתה עוצר לא קיים. למה? כי אתה מסתכל רק על המקום של האחד. ואז מה שקורה, אחר כך התודעה פתאום מתחילה לחזור לפה, כאילו זה מתחיל לחזור לפה, כמו שהיית המפץ הגדול, כאילו אתה פתאום... ואחרי זה מתהפכת? לא יודע אחרי זה מתהפכת. זה נראה כבר זה. בסדר, בסדר, דומה. זה שוב על השאלה, אני אענה לך, עכשיו הוא גם מסביר גם למה, אבל מסביר למה. תדע לך שתמיד זה חזק, כי אתה עכשיו מבין יותר. אמרתי לך, פשוט. עכשיו בוא נסביר עוד פעם. עכשיו זה כלום. אז מה שקורה זה שאחרי שהתודעה מסתכלת לפה, עכשיו לאט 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 אתה כאילו מתחיל לחזור לעצמך, כמו שאתה כאילו מתעורר משינה כזה. בסדר? או בדימוי הפוך, כמו שאתה מתחיל להירדם. למה להגיד שזה מתעורר? בוא נגיד זה נרדם. אפשר להגיד כמו שאתה מתעורר לאט, אתה מתנרדם לאט. לא, כי תלוי מאיפה מסתכלים. אם זה נקרא חכם, זה נקרא שהתעוררת, אם זה נקרא חכם, זה נקרא שנרדמת. עכשיו, כשאתה פה, אתה אלוהים. אתה אלוהים, כשאתה מסתכל לפה, אתה אלוהים ואתה לא יודע שאתה אלוהים. להיות אלוהים, הסתכלת לשם, אתה אלוהים. בסדר? אתה אלוהים ואתה לא יודע שאתה אלוהים. כי אתה אלוהים. מה? אתה חווה שאתה אלוהים ואתה לא יודע שאתה חווה את זה. כאילו, אתה אלוהים. אתה בא לחדרות וזהו. כאילו, אין נפרד ממך, אתה לא יכול להגיד אני חווה את זה. כאילו,
נגמר. תקשיב, אני מסביר לך שאתה שם. אתה לא יכול לעשות את זה כמו שאתה הולך. כשאתה מתאמן. אני ממשיך. אני לא יודע מה אתה מדבר עדיין. אז הבנתי על מה אתה מדבר. הבנתי את ה... אתה רוצה להקשיב? שאלת שאלה, אני אין לה תשובה. עכשיו, התהליך הזה הוא תהליך שלא קשור ליושב, רץ. זה משהו שקורה בתוכך. בתוך, אתה יכול להיות שזה קורה לך תוך כדי שאתה הולך ברחוב, בסדר? ואז אתה אומר, לא, לא, שנייה. ואז אתה אומר, רגע, אז אם אני תוך כדי שאני הולך ברחוב, אז איך אני ממשיך ללכת? עכשיו, זה שאלה של בן אדם טיפש, למה? כי הוא חושב שעכשיו שהוא הולך זה כי הוא רוצה ללכת. אם אתה בטוח שאתה הולך, אתה אומר, מה זאת אומרת? אם אני לא אוהב ללכת, איך אני אלך? אז הנה, תתפלל, אתה יכול ללכת, כאילו אתה תהיה שם וזה ילך. כן, זה הנה עובדה, זה יכול ללכת, זה כמו רובוט. כאילו אם אתה בן אדם, אתה אומר, מה, אני רובוט? אם אני לא יודע שאני רוצה ללכת, איך אני אלך? אבל הרבה פעמים אתה הולך גם בלי שאתה, כאילו אתה הולך מעצמו, איך נוצר העולם, איך מכלום נהיה משהו, הנה נהיה משהו. אני רוצה להגיד לך משהו לגבי זה דרך אגב. רגע, בוא נסיים את ה... אני אשאל שאלה קצת יותר כאילו, טיפה. אם עכשיו אני הורג... לא, אני רוצה להגיד לך משהו לעשות אותו דבר. לא יאמן. מה? בסדר. אתה תשרוד. אני אשרוד. לא, נגיד עכשיו אני הורג. תקשיב, ילדים קטנים צריכים יותר יחס. נכון. נכון, בסדר גם. אבל לפעמים גם נותנים להם מוצץ. עכשיו תן לי להמשיך את זה. עכשיו אני רוצה להסביר את זה. עכשיו, ברגע שהתודעה חוזרת לפה, עכשיו ברגע שהתודעה פה, אתה לא יודע שום דבר. לא שאתה יודע שאתה לא יודע. לא יודע, כאילו, אתה אפילו לא בלא יודע. כלום. עכשיו, ברגע שחזרת לפה, ברגע שאתה חוזר לפה, אתה כאילו מתחיל לדעת מה הידיעה הראשונה שאתה קיים. אתה מתחיל לדעת שאתה קיים, כי אתה עוד לא מסתכל לשם. אתה כאילו קודם כל מתחיל להסתכל על הקיום של עצמך. מה זה קורה? מה? מה זה קורה? אני אתן לך תשובה גם לזה. גם לזה תקבל תשובה. עכשיו, אתה מתחיל לדעת שאתה קיים, אבל אתה עדיין בלא יודע. כאילו פה אני לא יודע שום דבר, פה אני יודע. אז מה קורה אם אני ככה? אני חצי יודע, חצי לא יודע. אוקיי? יודע, לא יודע. עכשיו, אם אתה פה, נגיד שהיית פה, ועברת לפה. עכשיו, אתה עדיין יש לך את הרשימו של ההסתכלות לשם. נכון. עכשיו, כשאתה פה, ואתה לפני שנייה הסתכלת לשם, אז כשאתה אומרים לך משהו, אתה אומר, אני לא יודע. למה אתה לא יודע? כי אתה עדיין ברשימו של פה. עכשיו, מה? באותה חוויה או שלא? כן, באותה חוויה, זו הכוונה. עכשיו, באותה חוויה אבל מצומצמת, למה? כי כשאתה פה, אתה לא יודע שאתה קיים, ואתה לא יודע את זה אפילו. כאילו, אתה כלום. ואין זמן במקום גם שם. נכון. אז איך אתה יכול לחוות את זה? אתה לא חווה את זה, אי אפשר לחוות. לא, אבל לפני הזמן במקום היה משהו? היה משהו, נכון? כלום. לא היה שום דבר. אז אתה בלא, היה שום דבר. סדר. אני אבל אומר, אבל כשאתה חוזר לפה, אז אתה יכול להגיד, אני לא יודע. רק פה אפשר להגיד, אני לא יודע ביחס לפה. אבל פה גם אי אפשר להגיד, לא יודע. גם אין לא יודע. עכשיו, ואז, עכשיו אתה...